אם אנחנו מצליחים לחבר את שתי הקצוות ביחד מסביב לראש, זה אומר שהכובע בול מתאים לנו, ואנחנו יכולים להמשיך. אז איך אנחנו סוגרים בעצם את הכובע? קודם כל, אנחנו מגיעים לשורה האחרונה, מסובבים, כמובן לעשות אין שרשרת, ואנחנו מתחילים לסרוג כל זוג עיניים בכל צד. אנחנו סרוגים פה ומחברים את הצד השני, את העין הראשונה, ועושים עין שטוחה. וככה ממשיכים בכל העיניים. איך אנחנו בעצם סוגרים באופן יפה את הכובע? אנחנו מעלים את שרשרת אחת ומתחילים לעשות צמצומים בין כל שני פסים. יש לנו פה מין חור כזה, אנחנו נכניס את המסרגה ונכניס לפה. נעביר בין שתי לולאות ועוד פעם בין שתי לולאות. וככה נמשיך בין כל שני פסים. יש לנו פה ופה. בין שתי לולאות, בין שתי לולאות. ושוב, כאן וכאן, בין שתי לולאות ושתי לולאות. וככה נמשיך עד הסוף. יכול להיות לפעמים שיהיה לנו קצת מסובך, זה ממש תלוי איך סיימנו את השורה ואיך עשינו את החצי העמוד האחרון בכל שורה. וככה ממשיכים עד שמגיעים בעצם לתפר של הסגירה. הוא הכי עבה, אז אנחנו נשים לב כשנגיע לסוף. אז הגעתי לסוף, הגעתי פה לתפר, וכדי להמשיך יש לנו פה בעצם עיניים עכשיו, בגלל שעשינו את הצמצומים הראשונים, אז אנחנו ממשיכים לעשות צמצומים בכל שתי עיניים. אנחנו ממשיכים לעשות את הצמצומים בלי לעצור, בעצם עד שאנחנו מגיעים לחור מספיק קטן כדי שנוכל להכניס מחט ופשוט לתפור אותו, ככה שהוא גם יהיה בלתי נראה.